אצלנו זופי המימון האמיתית, המשפחתית, הנעימה, הטעימה, האינטימית. אנחנו מחזירים עטרה ליושנה בעזרת דוד אדרי, מחברו של הספר כיסופי מרוקו. דוד, בוקר טוב. בוקר טוב לכם. קודם כל הבאתי לכם הישר ממרוקו את הכפתנים היפים האלה. אני לא יכול לדבר איתך אם אתה לא מתלבש. ואתה תתלבש, זה בשבילך. אבל איך אני אתבש את זה עכשיו, אלוהים ישמור. זה בשבילך, פשוט תשים את זה מעליך. אני לא אכפת לי, אבל עשה אומר לי צחר היה עכשיו. לפני כל עם ישראל שיראה מה אתה שם את הבגד היפה. גם זה מכיסופי מרוקו, סמי ואיציק מכיסופי מרוקו, זה מקום שבו אתה יכול להשיג את הבגדים האלה. חג המימונה במרוקו נחגג קצת אחרת. כן. יותר משפחתי, יותר אינטימי, כשהדגש הוא יותר על מסורת. יש מסורות, יש מנהגים. מה כמה פירושים שאנחנו מכירים? למשל, מימונה זה שיבוש של המילה אמונה. אמונה, ממונה, שהאל היושב במרומים גם יגאל אותנו. אז אנחנו חוגגים. אתה מדריך טיולים שם כבר זמן מה במרוקו, גם אתה לא פעם קוראים לך סיפורים מאוד מאוד מרגשים. אני רוצה להגיד לך, חזרתי למרוקו 36 שנים אחרי שעזבתי אותה כילד, חזרתי כמדריך טיולים. אתם יכולים לתאר לעצמכם את ההתרגשות של חזרה לנוף ילדות, את ההפתעה, כי מרוקו מדינה תיירותית מדהימה. יש בה כל מה שאנחנו התיירים מחפשים. הרי אטלס, מדבר סהרה, אוקיינוס האטלנטי, כפרי בוץ, שווקים מקסימים, יש בה כל מה שאנחנו תארים. וגם אנשים מוצאים שם את אנשי משפחתם אחרי שנים שלנו. בהחלט, כמו במרכז אירופה. מני, קח את רוחך למטבח, זה לא יפה. בבקשה, רק אם אני לא אדרוך על הכפתן.